טוב, מה קורה? דבר ראשון, אני רוצה להגיד תודה רבה, אבל מה זה תודה? סליחה, זה עצר לי, 85 שוברים. תקשיבו, זה באמת לא מובן מאליו. זה לא הכל שלי, אני פשוט כתחולה. שנייה. יצא לי הפצי של החיים, בסדר, אז כן. אז באמת תודה על 85 שוברים, זה באמת לא מובן. כאילו, באמת תודה. אתם זוכרים את הסרטון הזה שעשיתי 2 כאלה, אני חושבת. כן, 2 כאלה של תחרות אילי, לדוגמה, אילי, רוצה תחרות, אני עוקבים, אני תגובות. הגענו לאיזה 1,000 צפיות ביום, בערך, כן, אימא'לה. ואני זוכרת שיש לי סרטון שאני אומרת תודה על 22 עוקבים. כאילו, מה? אני על 85. בקיצור, אז הסרטון הזה של התחרות הזאת עם יהיה לראות את התחרות בלבלה, בקיצור זה. אז אם אתם רוצים שאני אעשה לכם מדריך, תרשמו לי בתגובות, ואם זה לא נותן תגובות, פשוט תעשו לייק לסרטון וככה נראה. אני מקווה שיהיה מדריך, למה זה יהיה לי מאוד קשה. תעשו את המדריך, למה זה קצת מסובך. אבל בסדר, אז אני הולכת לעשות מדריך, אם כאילו תרצו. וזהו, ביי, שאוהבת אתכם, לילה טוב ויום טוב, כאילו, מתי אתם רואים את זה? ביי אוש.